שלום עליכם, שמי מיכאל מאור. היום אני רוצה להתייחס לנושא מאוד יסודי ולהתחיל בשאלה. מה בעצם איבדנו? מהי האבדה הגדולה שאיבדנו כתוצאה מהיציאה שלנו לגלות? בחורבן בית שני. הרומאים פיזרו אותנו בין האומות, הפכו אותנו לעבדים. מה הייתה האבדה? זה אני אומר מראש, זה לא חורבן הבית. למרות שזה אבדה עצומה, לא רק לנו, לכל העולם כולו, כל העולם כולו ניזון מבית המקדש, אבל זה לא הייתה אבדה. אז התשובה היא שפה. איבדנו שפה. השפה הזאת שאיבדנו, היא שפה שנקראת שפה של סיבה ומסובב. Cause and effect. זאת אומרת, ענף ושורש. זו שפה שבעזרתה העבירו את החוכמה מהאדם הראשון ועד האחרון של המוראים והתנאים שהיו בחורבן הבית. השפה הזאת נשמרה עד אז ואיבדנו אותה. מה זה אומר השפה הזאת? מה זה אומר? מה המשמעות של השפה הזאת? למה זה כל כך חשוב לנו השפה הזאת? אנחנו רואים שיש בלבול גדול במונחים היום בציבור. כשאנחנו מדברים על מושג חירות, מדברים על מושג תפילין, או מדברים על מושג אדם, או אהבה, או חמלה, או כעס, כל המושגים מקבלים שיבושים. כתוצאה מהיציאה לגלות, השפה שלנו השתבשה לגמרי. ומה המיוחד בשפה הזאת? אז כתוב, קודם כל, שהאדם הראשון, כשהוא נולד, הוא נולד בשני שלבים. שלב ראשון כתוב, שהאדם הראשון נבנה אפר מן האדמה, זאת אומרת, הקדוש ברוך הוא לקח אפר מן האדמה, ממקום שבית המקדש, ועשה שם עיבוד, עשה שם כמו חלה, נתן לו איברים מבחוץ ומבפנים, והאדם עכשיו גולם, מוכן, אבל זה לא הספיק. מה הוא עשה? ויפח באפיו נשמת חיים, נשב באף שלו, מה הוא נשב בו? כתוב בחז"ל, נשב בו רוח ממללה. נתנו את כוח הדיבור. זה נקרא אדם. אדם הוא נקרא מדרגת מדבר. יש דומם, צומח, חי, מדבר. האדם נקרא על שם יכולת הדיבור שלו. זאת אומרת, יכולת השפה שלו. זה מה שהיה לאדם ראשון, שהקדוש ברוך הוא הטביע בו את הנשמה, ויפח באפיו נשמת חיים, הפך להיות מדבר. זה הדבר הכי גבוה שאדם ראשון יכול לקבל, והי האדם לנפש חיה. עכשיו אדם הוא נקרא חי. לפני כן הוא לא נקרא חי. למה? כי אין לו את כוח הדיבור. אנחנו רואים שכוח הדיבור הוא דבר הכי חשוב, כי הוא מקשר אותנו עם הנשמה. נשמת השם תלמדנו. כאשר אדם לומד או מלמד, הוא צריך להתחבר אל הנשמה שלו. ושהדברים לא ייצאו רק מהשכל, אלא הדברים ייצאו מבפנים. כשיש לו קשר אל הלב, כשיש לו קשר אל הנשמה, אז הדברים יוצאים בצורה, זה נקרא רוח הקודש גם כן. התכונה הזאת, זאת התכונה שאיבדנו. ומה מיוחד בשפה הזאת? שאני מדבר עליה, שפה של ענה ושורש. המיוחד בשפה הזאת, שהיא נותנת לנו קשר בין התכונות, כמו שהן במקור, ברוחניות, ואיך הן באים לידי ביטוי כאן בעולם הזה, בענפים בעולם הזה. והתכונות האלה, כמו שהן ברוחניות, אין לנו אפשרות להגדיר אותן במילים. כי הם, אם מדובר על רוחניות, זה דבר שנמצא מעל הגבול. של מילים, של זמן, זה נצחיות של מקום, אין בזה הגבלות. כשמדובר על רוחניות, אין בזה הגבלות. לא זמן ולא מקום ולא נפש, אין הגבלה. אבל כאשר זה בא ומתפשט ויורד עד העולם שלנו, כאן נכנסים בתוך הגבולות של עולם, של שנה, של נפש האדם וכדומה. אלה שלושת המישורים של הגבולות שנוצרו בבריאת העולם. עכשיו, השפה הזאת, שהיא המיוחדת שבשפות, היא נקראת גם כן לשון הקודש. זה מה שאנחנו בדרך כלל מתפללים בחגים, במועדים. עכשיו עברנו את פסח, ואנחנו שם אמרנו גם במוסף, וגם בקידוש של המועדים, אנחנו אומרים, מתפללים, ואומרים, רוממתנו מכל הלשונות. יש משהו מרומם בשפה שלנו, שיותר מכל הלשונות. למשל, אני תיקח דוגמה. מושג מים. בעברית מים זה מם, יוד ומם. אבל אם אנחנו מסתכלים מהשורש המים, זה H2O.
זאת אומרת שאנחנו רואים שגם פה יש פה שני מימים ויוד אחד, חמסן, אחד, ומם, שנימן. זאת אומרת, אנחנו רואים שיש קשר בין השפה לבין הגילוי השזובה בתוך המיצוש של העם הזה. האדם הראשון, כשהוא נברא, והוא קיבל את הנשמה המיוחדת, נשמה האלוקית הזאת, הוא ראה נאמר חתיכת בשר. אומר, חתיכת בשר הזה, אני רואה שזה קשור למה? זה קשור למושג רוחני שנקרא אריה. ונתן שם את אריה. טוב, לגבי נשר, לגבי כל הדברים. הוא נתן שמות אחרי שהוא השיג את השורש הרוחני של האריה, שזה בעלות על גבורה וראייה, מלך החיות, ולבין אותו גוף, אותו חומר, אותה מולקולות שהוא ראה לפניו. זאת אומרת, השפה היא נותנת לנו את הקשר בין העליונים לבין התחתונים. דבר שאנחנו איבדנו אותו, איבדנו את השפה הזאת. הרוב האנשים לא מדברים בשפה הזאת. בעל הסולם כותב שהוא הראשון שמחדש את השפה הזאת. זה מדהים. עד בעל הסולם, השפה הזאת הייתה נסתרת. זה פשוט לא יומן. מי שהתחיל לדבר בשפה הזאת זה האריזל, הארי הקדוש, שהוא ידוע, אבל הדברים שלו היו מאוד מוסתרים, כי הוא לימד את תלמידים שהיו כבר זקנים, ושאלו שאלות לפי העניין, ושום דבר לא היה מסודר, חוץ מהרחו, שהוא היה תלמיד המוגבר שלו, הוא הבין פחות את השפה, אבל הוא גם לא העביר את זה הלאה. אבל מי שחידש את השפה הזאת, של ענה ושורש, שבה אנחנו יכולים לראות את הקשר בין העליונים לתחתונים, זה בעל הסולם. זה המיוחד שבשפה הזאת. ואיך הוא חידש אותה? אז הוא כותב בהתחלה של תלמוד עשר ספירות, שזה עיקר הלימוד שלו, הוא כותב שהוא חידש שפה שנקראת שפה מדוברת. זאת אומרת, הוא משתמש במילים שלנו כדי להסביר איכשהו מה המשמעות של אותו שורש רוחני, איך זה בא לידי ביטוי כאן בעולם שלנו. למה זה כל כך חשוב לדעת השפה הזאת? כי אז אנחנו מייחדים את השם. אנחנו רואים את השורשים, אנחנו מקושרים לשורשים של כל ההנהגות של העולם שלנו. לא רק הנהגות של בין בעל אישה, בין החברים, בלימוד תורה או בעבודה, לא. הנהגות של כל הבריאה כולה. הנהגות של הממשלות, הנהגות של כוחות שפועלים בטבע, הנהגות של כוחות שפועלים גם מעל הטבע. פתאום אנחנו יכולים להבין את המשמעויות של הדברים. ומה הרווחנו? אנחנו מבין את המשמעויות של הדברים. ברגע שאדם מבין משמעות של דבר, אז הוא מתקשר עם אותו עניין בליבו. אז הדבר הזה פועל עליו. התורה הופכת לתורת חיים. לא רק איזושהי היסטוריה שהיה יציאת מצרים, וכתוצאה מיציאת מצרים, אז אחר כך קיבלנו את התורה וכדומה. אלא, בעל הסולם מסביר, נתן את המשל שהוא הסביר, הוא אומר, יציאת מצרים כבר הייתה בשורש הבריאה. כבר בתחילת הבריאה, המושג הזה, כל מה שקשור ליציאת מצרים כבר היה שם. ואותה יציאת מצרים, לפני מאה 3,000 שנה, יצא למימוש מעשי בתוך העולם שלנו. היינו בגלות 210 שנים, וסבלנו שם, היינו עבדים. ואחרי זה, נגמר. אז מה קורה עם כל הגלות הזאת? היא חזרה לשורש. היא לא נעלמה. היא באה לידי ביטוי בעולם שלנו, ואחרי זה היא חוזרת לשורש. והיא מחכה שמה. אותו דבר לגבי כל מה שאנחנו עוברים. כל אחד ואחד באופן פרטי, וכל האנושות באופן כללי. אותם תכונות באים לגילוי באופן חד פעמים בעולם הזה, ואחרי שהזמן עובר, הזמן זה עובר, אחרי זה חוזר להיות העבר. מה זה אומר זה העבר? זאת אומרת שזה עכשיו חוזר לשורש, חוזר למקור שלו. זה התגלה, זה עושה את העבודה שלו. אבל מה קורה? בגמר התיקון, כאשר אנחנו נראה שהאנושות תתוקן בתכונות של הבורא, מהו רחום אף אתה רחום, מהו חנון אף אתה חנון, עכשיו זה נקרא רב פעלים מקבציאל, כך כתוב בהקדמה לספר זוהר. כל התכונות הללו, כל האיסורים של האנושות, כל היגיעות של האנושות, כל מה שכל אחד ואחד עבר באופן אישי וגם באופן כללי, אך כל התחבר בחיבור אחד, נקרא עתיק, ובחיבור הזה מתגלה טובו של השם בשלמות. ואז המטרת הבריאה מתממשת, כי יש לנו המון כלים של כל מה שהאנושות עברה שתי אלפי שנים, ועכשיו כל הכלים האלה ירדו, תקנו את עצמם, גילו את עצמם, גילו את החיסרון, ועכשיו הם חוזרים לשורשים, אז אנחנו יכולים עכשיו להשתמש בהם בדרך מתוקנת, כמו שיהיה בגמר התיקון.
וזה המיוחד בשפה שלנו, בשפה הזאת המיוחדת, שיכולה לקשר בין העליונים לבין התחתונים. זה מה שאיבדנו. איבדנו את השפה. עיקר התפקיד שלי שאני רואה אותו היום בתוך המציאות של החיים האלו, ורבי זצ"ל, הרב שלי, היה הקפיד לדבר בשפה הזאת, זה להעביר אליכם את השפה הזאת. להראות לכם מה השורשים שלנו ואיך הם פועלים עלינו בתוך המציאות של החיים שלנו. כל טוב.